השבוע בסדר חברתי, דוח חדש, תנאי הכליאה של בקשי המקלט. יצוא הנשק מישראל במהלך הטבח ברואנדה יישאר חסוי. ארז ביטון מקבל הזדמנות לתיקון. אני נתקלתי בהדרה שהדירו את השירה שלי, לא הכירו בה. מה השמאל צריך לעשות כדי להגיע לעמדת הנהגה? הדיל חמזה בפינה מהקולות. דף הפייסבוק של וואלה חדשות, או בעצם וואלה פלייבוי. בוואלה, אם את אישה, יש הרבה יותר סיכויים שיציגו אותך עירומה. 800 ילדים קיבלו טיפול בבית החולים לדובים. פסטיבל סולידריות וקטיף ירקות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בין אם סיפור יציאת מצרים הוא אמיתי, או רק מיתוס מכונן, הלקח המרכזי נשאר. הצורך לזכור את הזכות לחירות של כל בני ובנות אנוש, ולפעול למענה. והנה לאחרונה, התפרסם דוח של המוקד לפליטים ולמאגרים, על מתקני הכליה המיועדים לאלו שהגיעו לישראל, וביקשו למצוא בה מקלט זמני. בדוח, סקירה של 4 מתקני כליה, בהם מוחזקים כ-5,000 כלואים, סערונים, גבעון, חולות ויעלום. הממצאים, צפיפות של 10 כלואים ויותר בחדר, מחסור במתרגמים ובמגע עם נציגי שב"ס, המשטרה ומשרד הפנים. מהרוב המוחלט של האודיות עולה, כי מעולם לא היה מתרגם בעת ביקור אצל רופא, בנוסף ליקויים בכמות המזון ואיכותו, מחסור בבגדים במוצרי היגיינה והיעדר נגישות להליכים משפטיים. תעתור, תעתור. מה? אני יודע, אני יודע. אקמול. מבקש מקלט. מה שראינו עכשיו היה קטע מהצגת הבכורה תיאטרון מחוקק בהשתתפותם של מבקשי המקלט מחוץ למתקן חולות. והנה מקרה קלאסי נוסף, שבו מערכת המשפט מגוננת על פעילות לא מוסרית ולא חוקית של ממשלות ישראל בהצטלה של ביטחון. לפני כחודש סיפרנו על עתירה לבית המשפט העליון המבקשת לחשוף מסמכים המעידים על ייצוא נשק מישראל לרואנדה במהלך רצח העם ב-94. השבוע הכריע בית המשפט לטובת המדינה שלא לחשוף את המסמכים מחשש לפגיעה בביטחונה. המדינה הודתה שהיא מצאה את המסמכים אצלה והיא מסרבת לגלות את התוכן שלה. בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים ייצוא ביטחוני בזמן רצח העם. לאחר פסק הדין, אמר עורך הדין איתי מק, מגיש העתירה, כי מדובר באירועים שהתרחשו לפני יותר מ-20 שנה, ולא מובן כיצד הם יכולים לפגוע עתה בביטחון המדינה או ביחסי החוץ. באוגוסט, תוגש עתירה נוספת, הפעם לחשיפת מסמכי הייצוא הביטחוני מישראל, במהלך המלחמה בבוסניה. ולנושא אחר, לא מעט דובר על ההדרה של התרבות המזרחית מהמיינסטרים הישראלי. בפברואר השנה, התמנה חתן פרס ישראל לספרות ושירה ארז ביטון, לראש הוועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. הזדמנות לתיקון, כתבה המרכזית. אתם עוברים על פניי ואינכם אומרים לי שלום. בהיותו עיוור וממוצא מרוקאי, המשורר ארז ביטון כותב על השונה והחריג. הוא הראשון שביטא בשיריו את קשיי העלייה של דור המאגרים מארצות ערב, והעז להשתמש בביטויים מהשפה הערבית. סופרים רבים מעדות המזרח החלו לכתוב בהשראתו. אני נושא בתוכי שלל אסוציאציות, שלל טעמים, שלל צלילים. באיזשהו מקום אני כבר מזמן כתבתי שיר שהסוף שלו זה כשהכל היו ישנים הייתי משנן הרחק את תוך ליבי מיסות קטנות של בח ביהודית מרוקאית. ביטון הוא מהמעטים יוצאי עדות המזרח הזוכה להכרה בשיריו. ההצגה סוסים חבושי עיניים דוהרים בירושלים היא מחווה של סטודנטים למשחק בתיאטרון חולון שעובדה לשיריו עם זכייתו בפרס ישראל לספרות ושירה לשנת 2015. אנשים יהודים ממשילים משלים. בואי הגן, יקול. אבא היה אומר, אמא כאן, כל. אמא הייתה אומרת. ואחר כך,
הצובע שקט. רציתי לשמוע על מרוקו, שירים שהם של אמא שלו וסבתא, ועם הריח של התנור ודה הזאתר וכל אלו, שהכי מהר מתחברים אליי לסבתא שלי בנחלאות. במשך שנים, סופרים ומשוררים מעדות המזרח לא קיבלו מקום בתוך התרבות הישראלית מערבית. לדוגמה, הסיפור אח קטן של הסופרת רונית מטלון הפך ליצירת חובה בבחינות לבגרות רק בשנת 2015, 24 שנים לאחר שנכתב. אני נתקלתי בהדרה שהדירו את השירה שלי, לא הכירו בה. הרבה שנים, תסתכלי, רק בשנת 2013-2014 קיבלתי את כל הפרסים האלה. למה? קודם לא הייתי ראוי להם, אבל החברה לא הייתה עדיין קשרה לזה, לא הייתה בשלה לזה. היה מגיע לו הרבה יותר, כי הוא באמת אחד המשוררים הגדולים שלנו. בסדר. אז זה מראה שאנחנו עדיין במחתרת. השיר חתונה מרוקאית שכתב ארז ביטון היה לאחד מלהיטיו של שלמה בר והברירה הטבעית עוד בשנות ה-80. המוזיקה הייחודית של שלמה בר הייתה אחת מפורצות הדרך למוזיקה המזרחית באותה תקופה, והיא מוערכת עד היום. יש לנו פולקלור אדיר. אני חושב שאנחנו אחד העמים הכי עשירים מבחינת הידע והסגנונות המוזיקליים הקיימים. עשיר, אנחנו עשירים. והדבר הזה צריך לבוא לידי ביטוי. על ידי המלחינים, על ידי... אתה צריך להיות חלק מהמקום שלך. מוזיקה זאת שפה של מקום. אני חושב שתמיד אנשים מחפשים את המקורות שמהם הם צמחו. אם זה אשכנז או מזרח, זה לא משנה. אבל זה מקור ששאבת ממנו, שינקת ממנו, שגדלת עליו. עם השנים, התרבות המזרחית הוטמעה כמעט כליל בכור ההיתוך היהודי-ציוני. בתחילת 2016, ביטון מקבל פנייה מפתיעה משר החינוך נפתלי בנט, והוא ממונה לעמוד בראש ועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. אני רואה למשל בספרות מצב שמשוררים מזרחיים לא נלמדים כחובה, לעומת משוררים אשכנזים שכן נלמדים כחובה. אם אתה משאיר את זה כבחירה, המורים לא בהכרח בוחרים ארז ביטון או מישהו אחר. הם בוחרים את עמיחי, בוחרים את אבידן, בוחרים את נתן זך. ארז ביטון, רונית מטלון, משה קליף, שלמה בר ויוצרים ויוצרות מזרחיים נוספים, הם ניצוץ בים של תרבות מערבית השגורה בתוכנו. הוועדה שהוקמה במשרד החינוך כבר נושאת את שמו של ביטון, ורבים תולים בה את תקוותיהם למצובה הראוי של התרבות המזרחית. בתחילת חודש יוני, ועדת ביטון צפויה להגיש את המלצותיה. פעמים רבות השמאל הרדיקלי מקיים שיח פנימי מעמיק וחשוב, אבל כדי להביא לשינוי בפועל, חובה לשאול מה השמאל צריך לעשות כדי להגיע לעמדת הנהגה. פעילות ופעילים ותיקים ניסו לענות על השאלה הזו בפאנל שהתקיים לכבוד יום הולדת 80 ליעקב מנור, פעיל שמאל ותיק. הדבר הראשון הוא חשבון היסטורי, בלי הכרה אמיתית בנכבה, במעשה הטבח. זו לא בעיה כל כך גדולה להכיר, זאת אומרת, נראה לנו שזה משהו שאי אפשר. אבל לא, גם אנשי מפלגת העבודה יכולים להכיר בקיומה של הנכבה שהייתה, במעשי הטבח שהיו, וזה לא רק כפר קאסם, בגירושים, בממשל הצבאי וחטאיו המרובים, בשערוריית האדמות הגזולות מהפלסטינים והחלוקה לא צודקת בין קיבוצים ועיירות פיתוח, בהסללה בחינוך, זה הכל מעשים של מפלגת העבודה, הם לא בשלטון כי הם לא מכירים עדיין בדבר הזה. הדבר הראשון שצריך לעשות על מנת לחזור לשלטון היא להכיר שהאוכלוסייה הערבית היא במחנה הנכון, היא חייבת להיות חלק מהעשייה. הייתי מציע לשמאל לפנות לערבים כמפלגות פוליטיות ולא כקבוצה אתנית, כי יש המון אנשי שמאל בקרב הערבים עצמם. חלק מהחרדה הישראלית מפני הליכה לשלום זה פתיחת שאלת הצדק. כי אתה לא יכול לדרוש את זכות השיבה ליהודים מלפני 2000 שנה בלי להכיר בזכות השיבה הפלסטינית מלפני 68 שנים. וזה הפחד הישראלי מפני
כניסה לתהליך שלום אמיתי. ולכן אנחנו צריכים לחשוב, וזאת היא הכרעה בעיניי אכזרית, כמה אנחנו פעילי שלום וכמה אנחנו פעילי צדק, כי אולי כאשר אנחנו פעילי צדק, אנחנו לא מאפשרים את השלום. האם האמירה בכביש, אל תהיה צודק, יהיה חכם, נכונה גם כאן, האם יש לחתור לשלום ותוך ויתור על עשיית צדק, ומי ישלם את המחיר? עדיל חמזה, סטודנטית למנהל עסקים מכפר קנה, לא דיברה עם יהודים עד גיל 20. עדיל היא האורחת שלנו בפינה 100 קולות. הזדמנות להכיר. اسمي هديل حمزة انا من كفر كنا عمري 21 سنة بتعلم بالجامعة المفتوحة إدارة أعمال واقتصاد بلشت أشتغل هون بسنديانة الجليل بالبداية عشان أدعم حالي بالتعليم عندنا هون بالقرية فيش علاقة بين اليهود والعرب يعني أنا لحديت 20 سنة ولا مرة بحياتي حكيت مع واحد يهودي فلما اجيت لهون شفت انه اليهود والعرب سوا مع بعض غير عن الاشياء اللي بنشوفها بالتلفزيون يعني صار في الاصدقاء يهود وعادي والطبيعي والوضع طبيعي وكل شيء ممتاز وماشي بس بالتلفزيون بيعرضوا بس الاشي السلبي هون عندنا بالبلد بالشغل بعطوش سخار مينيموم بعطوا اكل بكثير 10 شيكل للساعه او 12 شيكل للساعه فانا مثلا مش مستعده اشتغل بهيك معاش فبدهن يصيروا يدوروا على محلات برا وفي اهالي بيقبلوش انه بناتهم يطلعوا يشتغلوا برا هذا التسلط الذكوري بعده موجود فبتامل انه الاشي ينتهي انه البنات يطلعوا يشتغلوا غير انه يتعلموا لانه صح انه بدعموهم للتعليم بس للشغل مش كثير بدعموا بפינה بودكاست تكشورت انا سامين زركو على دبوخي التكشورت من نقطه مبات فيمينيستيت اപ്പം نوغا كوهن על דף הפייסבוק של וואלה חדשות. וואלה חדשות העלו לעמוד הפייסבוק שלהם כתבה שמראה שבהוליווד נשים נדרשו לשחק בסצנות עירום פי 2.5 מגברים. זה יפה שוואלה חושפים את הצופים לביקורת פמיניסטית, אבל מבדיקה של דף הפייסבוק של וואלה חדשות עולה תמונה עגומה הרבה יותר. בשבוע האחרון וואלה העלו כ-200 כתבות לעמוד הפייסבוק שלהם. רק 75 הראו נשים, הרבה פחות מהייצוג שלנו בחברה. 16 הציגו נשים בהקשרים של סקס, פידות או השתמשו באילוסטרציות מיניות, 3 עסקו בלבוש דיאטה ובישול, ו-8 הציגו נשים בתפקיד של אמא של או אישה של. כלומר, יותר משליש מהייצוג הנשי היה סטריאוטיפי. הלאה. 11 ידיעות הציגו פגיעה בגוף הנשי, באלימות או במוות, שזה פשוט סוג אחר של פורנוגרפיה. 7 הציגו נשים כפושעות, שזה בהחלט משהו שצריך לדווח עליו, אבל נראה שחלק מהכתבות שיחקו על הדימוי המיזוגני של האישה העבריינית. 9 הציגו נשים כמגישות או כסלבס בתוכן שנחשב צהוב. למעשה, מתוך 75 ידיעות, רק קצת יותר מרבע הציגו נשים מחוץ לתפקיד מגדרי. 12 כתבות על מקרי אונס ותקיפה מינית, 3 תמונות אילוסטרציה לא סטריאוטיפיות, ורק 6 כתבות על דברים שנשים עשו או על נשים בחירות. כן, רק 10% מהכתבות עסקו בנשים בצורה פמיניסטית, ורק 3% עסקו בנשים בחירות, או כאלה שפעלו באופן אקטיבי שלא בהקשר המאבק בתקיפות מיניות. אולי כדאי שוואלה, במקום להראות דוגמניות שנאבקות אחת בשנייה או חזאית שחשפה את הפטמה שלה, ישקיעו בהפקת כתבות שמציגות נשים שעוסקות באקטואליה, חברה וביטחון. כלומר, שפשוט יציגו את המציאות. ובמילים אחרות, אם את אישה, יש סיכוי הרבה יותר גבוה שהבמה יבקש ממך להתפשט. ובוואלה, אם את אישה, יש הרבה יותר סיכויים שיציגו אותך עירומה. וזה היה רק בוואלה חדשות. אתם יכולים לדמיין איך זה בוואלה תרבות ובוואלה סלבס, ממש וואלה פלייבוי. כ-800 ילדים והוריהם הגיעו להיבדק ביום שני בבית חולים בצפת. לא, אין דובר בפיגוע המוני, אלא במיזם חינוכי קהילתי. המטרה להפיג פחד וחרדה בקרב ילדים מטיפול רפואי מבית החולים בפרט. המיזם מתקיים בפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן בגליל. זו השנה החמישית. הסטודנטים והסגל קיבלו את הדובים והבובות של ילדי הגליל לטיפול רפואי מסור. חדרי מיון, חדרי רנטגן, מחלקות כירורגיה, אורתופדיה, חדרי ניתוח, עמדת האמבולנס ואף מרפאת שיניים שבה קיבלו הילדים הדרכה על בריאות השן. נחמד. ומה אפשר לעשות בימים הקרובים? פסטיבל סולידריות לקולנוע, אקטיביזם וזכויות אדם ייפתח ביום רביעי בסינמטק תל אביב וימשך 7 ימים. הפסטיבל ייפתח עם הצגה קוראים לי רייצ'ל קורי וקוראנו בו סרטים מהארץ ומחול בליווי פאנלים ודיונים. בפסטיבל ייחשפו
בין היתר עדויות של שוברים שתיקה אמריקאים על מעשיהם במלחמת וייטנאם. ואם אתם רוצים פעילות בטבע, אז יש לקט ישראל, ארגון העוסק בהצלת מזון, מזמין את הציבור לקטיף ירקות שיתקיים בכל המועד פסח. היבול שיקטף יחולק ללא תמורה למשפחות נזקקות ברחבי הארץ. הקטיף, שהוא אירוע משפחתי חווייתי, יתקיים ביום ראשון, ה-24 באפריל, באזור נהלל. זו הזדמנות גם לטייל וגם להציל מזון. עד כאן, סדר חברתי, נתראה במהדורה הבאה.